מזיזים את כל הישראלים. האמת שקצת מפחיד, איפה מלא בלגן. אנחנו בדרכנו לקלאבהאוס, זה נקרא? קלאבהאוס אייל, לא יודע מה זה. זה מין פנזון כזה של האולימפיאדה. או, מטרו. נפוליאון הוא היה מצרפת. אתה יודע שהוא היה בגובה שלך בערך? הוא היה נמוך יותר ממך. אתה מאוד נמוך. אני חתול. אבל לא. מי איש הכי חכם בעולם? קלאבהאוס. ליאו, מה אתה חושב שיהיה בפנים? את מסי. מה זה הקמא הזה? כאילו, וואו. נהנה אורן? אורן. אני לא מרגיש את הרגליים. כן, וואו, צילי. 3, 4, ו... אורן וליאו פשוט התמוטטו. אני לוחש כי אורן וליאו ישנים, אני פה בחדר המבולגן שלי לבד. יש עוד 4 שעות מתחיל המשחק הראשון של נבחרת ישראל באולימפיאדה. אני אגיד לכם את האמת, אני עכשיו עם החולצה הזאת, אבל אני הולך להוריד אותה ולשים אותה רק כשנחזור לאצטדיון, כי קצת מסוכן להסתובב את זה בחוץ. אני לא יודע אם להעיר אותם, אבל... זה העניין. טוב, שערתי אותם. אחד אל, אחד חצי. ואחד ממש יפה. יש לך חליפת סופרמן מתחת לחולצה? סופרמן. בוא נראה איפה נשאר. גם אני. מה עם אורך? בא לי לחשוב אופטימי. כאילו מרגיש לי אחת אחת כזה, אבל בא לי לחשוב אופטימי. אולי נצליח 2-1. הוא אומר אחת אחת כי אני אמרתי אחת אחת אתמול. זה גם האימור שלי. לא, תשמע, גם פתחנו תיקו נגד גרמניה ביורו. היה 2-1 אקולוגיה, אבל היה אחת אחת עד דקה 90 במונדיאליטו. אתה יודע, אנחנו פה ארגנטינה, זה לא תמיד פותחים הכי טוב. כן, אנחנו בול ארגנטינה, מה אני אגיד לך? יפן ב-1-0 פרגוואי, זה טוב לנו, לא? אתה משחק אותך, מה אתה יודע? זה בטח קטורזה. אולוויז. נצח. חשוב עבר. אולי שר הספורט של צרפת? אולי... אתה זוכר את כל אחד, היה, אנחנו סתם נחשיב. אולי זה היה אבא שלך. אולי הוא זה. שזה אני בעצם. לדעתי אתה פשוט יכול להיכנס. אני לא יודע מה אני אומר. הם לא אמרו כלום, זה שפת הכדורגל. אתה אבא זה, אה? אני יודעתי יעקב בוזגלו של האירוע, אני לא מפרק לו את זה. סטופ דאט. ליאו, לחץ. סטופ דאט. הבן שלך משחק בפארק דה פרנס, אתה קולט? איי, ככה בטח משפחת עטר הרגישה, 93. יופי, יופי ליאו, גם הפרק הזה בשיתוף הראל, אתה יודע ליאו, שאם אתה בביטוח לחול של הראל אתה מסמן כבודה ומשהו קורה לכבודה שלך, אתה מקבל, אתה יכול לקבל עד 155 דולר בביט, יפה, כן כן, 155 דולר בביט, זה מה שאמרתי, תהיה מרוכז, טוב ליאו. יאללה ליאו, יאללה. אנחנו כאן עם יובל והיא מחזיק המיקרופון הטוב בעולם, ליאו, יובל, מה שלומך? בסדר גמור. באת לכל המשחקים? היום ושבת. גם אנחנו. כן. אז תן איזה תחזית אופטימית שאם היא תשודר אחר כך לא נראה הזוי מדי. אופטימית, היום 2-0, ושבת 2-1. מתרגש שאת עושים אבא? מה? מתרגש לבוא עם אבא לעבודה? כן. דיאלוג מושלם, ליאו, מצטיין. ראיתי את הסרטון שלכם, אני אוהב את העבודה שלכם, אתם גברים ותמשיכו ככה. איזה מלך אתה. תגידי ואתה היית בהתאחדות, האם היית יודע מוקדם יותר על האדום של רוי רביבו? לא יודע. אנחנו כאן עם יועד מסנטיאגו. יועד שמלוביץ', אני סנטיאגו פרס, מכפר עזה, גרתי שם שכונת צעירים, עם הבחור של נספר, ופה לזכור ולחזק את כל המדינה שלנו. ולא נפסיק להגיד את זה, שבאמת הכל פה זה גם לשיחה וגם תודה של חזרת החטופים. באמת מה שאתם עברתם, מה שאתם עשיתם, אני לא יכול להיות להסביר עד כמה כל מה שאנחנו עושים. בואנה, אני רק רוצה להגיד לגבי יועד ו... סנטיאגו, תודה ענקית לאיסטה ספורט, היה להם איזה בעיה בכרטיסים, באמת, תוך דקה השיגו להם כרטיסים והם יושבים איתנו, אז תודה רבה, לא מובן מאליו. מזיזים את כל הישראלים, כולל אותנו, ליציע הישראלי, כי מפחדים מאוהדי מאלי. האמת שקצת מפחיד, היו פה הרבה, היה פה מלא בלגן. טוב, היציע החדש שלנו.
נראה לי עדיף. מעלים אותנו למעלה כאילו? אבל למעלה היו את האלה, לא? זה היציאה שבו ישבנו, הזיזו אותנו, אבל לא תנו פתרון לאף יציאה, התגרבנו לפה. אמרת לי יום? נצא לביר שיים, אגב, למגרש, רוצים לראות את הכל ביציע. נו? אתה דיברת! אוקיי, יאללה, אני לא מדבר. למינימל. זה מנוס, יאללה. מסי. אני עושה לך שחקן יותר טוב מדור טורג'מן כרגע, אוקיי? ליאל אבדה. חוליאן אלוורז. אנסו פרננדס. אוסקר גלוך. אוסקר יותר טוב מטורג'מן? כן. סיכום מחצית, התחיל פחות טוב ונגמר פחות טוב, אבל באמצע הרבה התקפות של נבחרת ישראל. אוסקר גלוך, פעמיים. שחקן יותר טוב מיוסיפוביץ'. שאני צריך לא לדבר עד שאתה אומר שחקן יותר טוב מיוסיפוביץ'. עודד. אלן. אמבפה. מסי. רונלדו. אין שחקן. רק ערן זהבי יותר טוב ממך. אין, על יתרון צריך לשמור! 10 דקות שיכנסו ללחץ, החזירו אותה מוקדם מדי. מה ליאו, מה יהיה? חשבתי שליאו עושה את זה. עכשיו תקשיב, אני עוד מסתכל על המוכר, והמוכר עושה לי כזה, אני מבין מה עובר עליך. אני אומר, כן, הוא מבין מה עובר עליי. לא יכול לעשות את הסיפור בסוף. הוא נהנה, יש שלב שהוא נהנה. האמת, אני אגיד את האמת, טיפה היה לי כזה פוח באוזן. טוב, ליאו, אחת אחת, צריך לנצח את פרגוואי. אתה עייף. גם אמרתי, אתה לא מתחילים את הטורנירים האלה כזה בקלות. אתה יודע, אנחנו כמו ארגנטינה, זה לא תמיד פותחים הכי טוב. אבל תשמע, זה אחת אחת שלי, אתה אומר, מזל שלי כבר אחת אחת. אולי אוסקר קצת יותר מדויק, אבל הוא היה מעולה היום, נירון היה מדהים היום. חבל על הגול הזה, אבל שבת, פרגוואי. אייל, נו, תביא איזה משהו.